אולי נחכה לסערה האמיתית הוד רשעותך, אמרה הציפור העייפה לווזיר הרשע ג'עפר בעלה אדין של וולט דיסני. מי שלא ראה שילך לראות. מה הוא ראה מחברת חשמל את מכת החושך? מה הוא ראה מרחל שרחל מבכה על בניה? מה הוא ראה ממלח? הוא ראה שיש רשות בלי מלח, אין מלח לפיזור, אין שום אמצעים. ומה הוא ראה מהגנת העורף? יפנו אליי עורף ולא פנים. השלג לא יודע להפריד בין קואליציה לאופוזיציה, ממש לא. הוא נופל באותו היקף על בית של חבר קואליציה וחבר אופוזיציה, אם הוא גר מעל גובה מסוים במדינת ישראל. על שלי הוא לא נפל. על אצלך הוא נפל גם. לא היה לך שלג. היושב ראש לישיבה, אתה שלחת לי תמונות עם הילדים בשלג. אני לא באתי להתנגד להצעת החוק של ניצן הורוביץ, לא רלוונטי מבחינתי. אני באתי להתנגד להצעת החוק של אופר שלח, אני מדבר על הצעת החוק שלו. לא, לא, עכשיו אתה כבר מדבר על הצעת החוק שלו. לא, אבל אני, נכון. בכל אופן, תן את הכבוד. שכחתי, כן.